משנכנס אדר מרבים בשמחה. אומרים חז"ל שהשמחה היא המפתח לכל הישועות כולם. נשמה יקרה, אם כל החודשים, כל חודשי השנה מסוגלים לתת לך ישועות ברמה מסוימת, חודש אדר זה חודש מיוחד. זה חודש שמסוגל יותר לניסים, יותר לנפלאות, ומה שפותח את השפע, מה שפותח את כל הצינורות כולם, זו השמחה. אומרים חז"ל, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. החודש הזה, חודש אדר, יש לו פוטנציאל ליותר ישועות, ליותר הצלחה, ליותר ניסים ונפלאות. זה תלוי בכלי קיבול שנקרא שמחה. ככל שתהי יותר ויותר בשמחה, תזכי בעזרת השם לישועות, לשפע של ניסים ונפלאות. אחיות יקרות, אומר התנא דבי אליהו, לא סתם כשעם ישראל היו במדבר, כל מה שזכו להשראת שכינה, לבניית המשכן, בזכות דבר אחד. אחיות יקרות, בניית המשכן, מקום השראת השכינה. אם יש שכינה בישראל יש הכל. הרי איך אומרים חז"ל, כל הצרות שלנו בימים האלה בגלל דבר אחד, שורש כל הצרות כולם, כי אין בית מקדש, כי אין שכינה בישראל. אחיות יקרות, אם הייתה שכינה, היה בריאות לכל עם ישראל, היה שלום בית לכל עם ישראל, היה נחת מהילדים, לא נחת מהילדים כמו הימים האלה, היו זיווגים הגונים לכולם בזמנם, הייתה ברכה, הייתה הצלחה, היה הכל. שורש כל הצרות כולם שיש שכינה בישראל. אומר התנא דבי אליהו, כל מה שהעם ישראל זכו במדבר, לבנות את המשכן, להשראת שכינה, לכל הישועות, בזכות דבר אחד, בזכות שאמרו נעשה ונשמע בשמחה. אם היו אומרים נעשה ונשמע ועושים הכל כרגיל, אבל בלי השמחה לא היו זוכים להשראת שכינה. אחיות יקרות, שמחה מורידה לאדם, היא המפתח לכל השפע, לכל הישועות כולם. אין דבר יותר קשה לאדם מעזבות, ממראה שחורה ומדכדוך. הרי אחיות יקרות, יש לנו פרשה שנקראת פרשת התוכחה, פרשת כי תבוא. יש שם 98 כללות נמרצות, כללות נוראיות שהאוזניים כואבות מלשמוע. אומרים חז"ל, על מה מגיע לאדם 98 כללות ונמרצות? שיהיה לאדם רותם מלא ושיגעון ויאכל בשר בניו, בשר בנותיו. על מה מגיע לאדם דברים כאלה נוראים? אומרת התורה שם, סכם את הפרשה במשפט אחד, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. אומרים חז"ל, חס ושלום אדם שלא בשמחה, אדם שעובד את השם לא בשמחה, חס ושלום מגיע שכל הכללות כולם הכי נוראיות בעולם חס ושלום שולטות עליו. חייתי קרות אם נסתכל באמת, כשאנחנו הולכות לקניון, לפיק, לשבירה השביעית, לשדרה השמינית, החייתי קרות שגעים אותנו לוואן, רק תלכי, רק תבזבזי את החיים, את הזמן. חייתי קרות, ראיתם מישהי בלי מצב רוח שמה? עייפה? אישה יכולה ללכת 100 קילומטר בשעה בקניון, היא לא מתעייפת, אף פעם הרגליים לא כואבות. ראיתי קרות, ראיתם מישהי בוחרת איזה צמיד, זקית איתק, מפהקת? אין דבר כזה. אבל לצערי, שקמים לטיול, איך קמים לטיול? כל הלילה לא ישב, כל שעה כולם מתעוררים, נו, הגיע הזמן, נו, הגיע. ראיתי קרות לך ב6 לצאת, יוצא כמה ב5, איזה שמחה, איזה חשק, איזה התלהבות. לצערי, אחיות יקרות, כשאנחנו הולכות לשיעור תורה, איך אנחנו נראות? יאללה בוא, יאללה, אין לי כוח, יאללה, עזבי שבוע. קומי בשמחה, ברוך השם, יום חדש! את עולה לישון, תעלי לישון בשמחה, ברוך השם, אבאלה, תודה רבה, אבאלה, תהי בשמחה. חיות יקרות, אפשר לראות שאנשים ישנים, פנים שלהם עצובים. אפשר לראות את זה במיוחד אצל ילדים. ילד שעולה לישון אחרי שההורים ככה נלחמים, תישן, אחרי שההורים נלחמים, ישן מתוך בכי, עוד תוך כדי השינה, הוא נהנה, אפשר לשמוע אותו עושה את זה. חייב לקרות, אבל ילד שעולה לישון בשמחה, שהאמא ישבה איתו, יקרא לו כמה סיפורי צדיקים. סיפורי צדיקים על בבא סאלי, על רבי שמעון בר יוחאי, על רבי מאיר בעל הנס. החיות יקרות, כמה זה בונה את הנפש של הילד, כמה זה בונה לו את החוסן הנפשי לחיים. לא שטויות והבלים, סיפורי צדיקים, יש אלוקים, אנחנו עם מעל הטבע. החיות יקרות, שרו לו כמה שירים, לא שירים של מוגבלים. אבא הלך לעבודה, הביא לך עם מתנה. על מי את עובדת? הילדים שלהם אי אפשר לעבוד עליהם. שרו לו שירים, בוא נגיד שמע ישראל ביחד. ילד שישן בשמחה,
הוא קם בשמחה, לא רק ילד, גם אנחנו. חיות יקרות, אדם שרוצה ברכה, אדם שרוצה הצלחה, מי מאיתנו לא זקוקה לישועה? מי מאיתנו לא זקוקה לישועה? שמה יקרה שמחה. שמחה זה המפתח לכל הישועות כולם. שמחה זה הברכה הכי גדולה בעולם. הרי כשאת בשמחה דברים הולכים טוב, דברים רצים, דברים מסתדרים. כשאדם בעצם בעזבות, הדברים נתקעים. והשאלה הגדולה באמת איך להיות בשמחה, איך? ובא בורא עולם ואומר לנו, ביתי, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. מה זאת אומרת? יודעת מה הפירוש של המילה מצווה? מצווה זה הוראת יצרן. אומר בורא עולם הוראת יצרן, ולא סתם הוראת יצרן. מצווה גדולה, אין שום מצווה שמתוארת כגדולה. לא כתוב מצווה גדולה לשמור שבת, מצווה גדולה להניח תפילין, מצווה גדולה לשמור כשרות. המצווה היחידה שמתוארת כמצווה גדולה זה להיות בשמחה. ומתי? כשאת מתחתנת? זה כתיתק, זה אותי היקרה תמיד. איך אפשר להיות בשמחה? דור הקוקה קולה והג'ינס, כל כך הרבה צרות, כל כך הרבה... איך להיות בשמחה? התקשרה עליי מישהי. זו בחורה, אישה יותר נכון, שאיך היא אמרה לי הרבנית בסוף השיעור, כזאת אקסית כזאת. אומרת לי, ככה, אין לה טבעות, יש לה קעקועי, פה קעקוע, פה קעקוע, פה קעקוע. אני אתאיסטית, אני לא מאמינה, אני אוכלת ביום כיפור, אוכלת חזיר, שריצים, הכל, לא קשורה, מעולם לא דיברתי עם דתיים, גם לא רוצה לראות אותם שחורים, לשחור גם העיניים שלהם, הלבן הוא שחור. אומרת לי, תשמעי, השכנה, את רואה את אותי, אני מאשים אותה, אומרת לי. יושבת לי כבר כמה חודשים, תשמעי, את חייבת לבוא לשיעורים של הרבנית שיעורית, חייבת לבוא לשיעורים. זה משהו, זה לא כמו כל הדתיים, הדוסים האלה, לא, תבואי. אומרת הרבנית, רק כדי להיפטר מהחפירות הארכיאולוגיות, אמרתי, אני אבוא 5 דקות ויברח, או ישן שעה, ילך הביתה. זהו, יגמור עם הסיפור, לא יכולה, כל יום חמישי, בואי נגמור עם זה. תשמעי הרבנית, הפתעת אותי לטוב, עשית לי את זה מה שנקרא, עשית לי טוב על הלב, תהי בריאה עושה לי דעתך. האישה הזאת מאותו שיעור מגיעה, היא הראשונה מגיעה, מתייצבת בבית הכנסת, היא תמיד יושבת ככה בפינה, יש לה מקום קבוע, היא מגיעה מהראשונות, תופסת מקום. חיות יקרות לא מדברת, לא מצייתת, כל השיעור היא ככה יושבת, מחייכת לי. בסוף השיעור יש שם איזה 100-150 נשים, כולם מתנפלות כזה, קבלת קהל מראשונה, משנייה, זה יכול גם לפנות בוקר. היא באה מרחוק קצת לי, הרבנית, תהי בריאה, הולכת. זה הקשר שלי עם האישה. התקשרה אליי, אומרת לי, תשמעי הרבנית, קודם כל, את דיברת בזמן האחרון הכוח של תפילה. אני אגיד לך את האמת, אני לא מתפללת, לא רוצה להתפלל, לא מאמינה בתפילה, אבל אמרו לי שקשה להשיג אותך, התפללתי, שתעני לי. ברוך השם, אני מאמינה עכשיו שהתפילה עוזרת. תודה לשם. חיזקת אותי בתפילה. כן. החיות יקרות, תשמעי, אומרת לי הרבנית, לא יודעת, אני מרגישה צורך לשתף אותך. קודם כל תדעי לך שאני לא יודעת, אבל עשית לי משהו. אני לא יודעת, חברות שלי אומרות, זהו, כנראה את שתית משהו, השנת משהו, לקחת משהו, השלפת משהו. זה לא, אני לא יודעת שאני מחוברת אלייך. מה אני קשורה? אני לא מכירה אותך, אני מכירה אותך כמה שבועות. מה קשור? למה אני מרגישה כזה דבר? משהו לא בסדר בי? מה עשית לי? אמרת, הנשמה לא עשיתי לך כלום, תירגעי, הכל בסדר. פשוט יש לך סוף סוף, הנשמה שלך הייתה כל כך רעבה. סוף סוף היא מקבלת קצת האוכל שלה, כמו שהגוף צריך לאכול ולשתות. ככה הנשמה צריכה את הדלק. אז זה מה שמשמח אותך, את לא קשורה אליי ולא קשורה אלייך. החיות יקרות, ואת אומרת לי, תשמעי הרבנית, אני רציתי לספר לך, אני חיה בכמה עולמות. תראי אותי מבחוץ, תראי, אישה, צוחקת, ספר בדיחות, שמח לכולם. חיה, אבל תדעי לך שאני הבן אדם הכי עצוב בעולם. אני האדם הכי מסכן בעולם, אין לי חיים, החיים שלי זה גיהנום. מתי הקדוש ברוך הוא האלוקים שלך יגאל אותי? ככה היא אומרת לי. אומרת לי הרבנית, תשמעי, אני משמחת את כולם, אבל אני האדם הכי עצוב. אמרתי, הנשמה מזכירה לי סיפור, היה איזה ליצן באחד העיירות. היה מצחיק את כולם, שמח את כולם. יום אחד הוא בא לרב. לא, הרב, לא יכול יותר, זה אני עצוב, יש לי מראה שחורה, יש לי רמה, אין לי יום אביב, אין לי לילה. תסתכל עליו, הוא בן אדם, עצבות, פנים נפולות, התחיל הרב מסכן, חייב משהו, לשמח אותו ככה אפילו רגעי. אמר, תקשיב טוב, יש לי רעיון טוב בשבילך. בסוף העיירה, בבית האחרון, גר ליצן, לך לשם, כמה בדיחות לפחות קצת, רמה, שעבלת, פתח לך נשימה קצת. תסתכל עליו אותו אדם, אמר לו, כבוד הרב. כבוד הרב, אני הליצן הרב, איזה ליצן אני אלך?
אמרה לי הרבנית, את צודקת, זה בדיוק מה שקורה לי, אבל לי אין רב ללכת אליו, אין מי שישמח אותי. אומרת לי, תשמעי הרבנית, מחר יש לי יום הולדת, אני חוגגת את יום ההולדת ה-37 שלי. אני לא נשואה, אבל יש לי בעל, 3 ילדים. הבעל שלי גדול ממני יותר מ-20 שנה, הוא בן 60. אמרת, הנשמה שלי, מה קרה? נגמרו הבחורים בפורום, הלך לבית קשישים? מה זה? מה קרה? 20 וכמה? מה קרה? אמרתי, תשמעי, התחילה לספר לי כל מיני דברים שהיא עברה עם אבא שלה. תראה מה זה טעויות בחינוך. אמרתי, תשמעי הרבנית, אני סופגת ביזיונות, השפלות, כללות, נאצות. בשבילי אין חיים, לא מוכן לתת לי כלום. לילדים הכל. מה אני אגיד לך? אז אתה בא כמה פעמים, לא היה לי פת לחם. אז אמרתי, טוב, לפחות אם אני לא אחיה טוב, גם הילדים שלי, לפחות עם האבא הזה, עם האבא שלהם, יש להם וילה, יש להם את החדר שלהם, כל אחד את המחשב שלו, את העניינים שלו, יש להם את הבגדים, את החוגים. אני הקרבתי את החיים שלי בשבילהם, ותשמעי, לאחרונה אני מוצא את עצמי שאני בקשר עם אישה, ואני לא יודעת איך לאכול את זה, כי אני לא רוצה שהילדים שלי ידעו את זה, אני לא רוצה שהבת שלי תהיה כמוני, תחיה עם נשים. הציפייה שלי, האושר שלי, שהיא תקים את הבית שלה עם בחור, שיהיה לילדים שלה אבא ואמא כמו שצריך. והרבנית, באמת, איך עושים את זה, איך להיות בשמחה, על מה להיות בשמחה, צריך לספר לי עוד צרות, על מה להיות בשמחה, ובאמת אחריות יקרות כל יום, עוד טלפונים, עוד צרות, עוד... איך להיות בשמחה, איך אפשר בדור שלנו להיות בשמחה. ובא בורא העולם אומר לך, ביתי היקרה, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. לא רק שאת חייבת, זה אפשרי. אחריות יקרות, איך אפשר לעשות את זה? להגיד לך שכל הצרות ייפטרו, להגיד לה למישהי, תשמעי, אני מבטיחה לך, הבדיקות ייצאו תקינות, אני לא יכולה להגיד מה, אני בבסלית. להגיד לה, אני מבטיחה אוכתי, בעלך לא יכולה להגיד. איך אפשר עם כל הצרות, עם כל הבעיות, ואף אחת לא יושבת בשקט פה, איך אפשר באמת להיות בשמחה עם כל הקשיים, כל השעות, כי אם תהיה בעצבות זה יעזור, אם תהיה עצובה זה יפתור איזה בעיה, ההפך עוד יותר גרוע, אז איך אפשר להיות בשמחה? אחיות יקרות, אני חושבת שאין דמות יותר דמות למופת, מודל לחיקוי, במצב שלנו, בימים האלה, איך לבנות את השמחה, יותר מדוד המלך. חיות יקרות, דוד המלך, איזה חיים היו לו? חיים של דבש, היה חי ביד מרדכי. חיות יקרות, איזה חיים? מגיל 0, איך שהוא יוצא לאוויר עולם, עוד לא מספיק להגיד כמו פינוקיו, בוקר טוב עולם, מה שלום כולם. חיות יקרות, אבא שלו מסתכל עליו, זה לא הבן שלי. ז'ורז'ה, זה לא הבן שלי, את תעשית מעשים, זה לא הבן שלי, מנדה אותו. אחיות יקרות, גדל בלי האבא, אחים שלו מנדים אותו, לא רוצים להחליף איתו מילה. דוד נכנס לחדר שהם נמצאים, הם יוצאים, יושב בשולחן, הם קמים. אחיות יקרות, מבודד, לבד, בודד, אפילו לגן של שושנה לא קיבלו אותו, מסכן. אחיות יקרות, אדם שגדל, עובר ילדות כזו, בלי אבא, בלי אמא, בלי הורים, בלי משפחה, בלי אחים, בלי חברים. איזה אומלל, איזה מתוסכל, איזה מסובך, איזה מראה שחורה שהוא צריך להיות. נותנים לו לראות הצאן בתקווה שיבוא איזה הרי יום אחד ויטרוף אותו. חיות יקרות, איזה חיים. איזה חיים עבר דוד המלך, גם כשהוא סוף סוף זכה להיות מלך. קם עליו שאול, החם שלו, שאול המלך, ורודף אחריו עם צבא להרוג אותו, ודוד המלך בורח ממערה למערה, ממדבר למדבר. איזה חיים, איזה חיים. כמה אויבים שהיו לו, כמספר שערות ראשו. חיות יקרות, הרב הראשי לישראל קם, נכנס ללוויין, אומר, חבר'ה, עם ישראל, תדעו, דוד המלך הוא שקרן, הוא בוגד, הוא ממזר, הוא נואב, הוא שחור ושחור. איזה פדיחה של החיים, כל העולם שומע. חיות יקרות, קם עליו הבן שלו, מה יותר צער, מה יותר כאב, מה יותר קושי מזה, מה יותר קריסה לאדם, שהבן שלו, הדם שלו, הבשר שלו, אבשלום, קם עליו, גונב את לב העם שנים בחברון, מקים צבא ויוצא להילחם בו, לקח את הכיסא. על כיסא? אתה הבן שלי, הדם שלי, הבשר שלי, על כיסא! אתה רוצה להרוג אותי? אתה רוצה לרצוח אותי? ודוד שוב מוצא את עצמו, בורח ממדבר למדבר, ממערה למערה. איזה חיים, איזה חיים. חיות יקרות, לא נח ולא לרגע אחד מצרות וקשיים. ומה עושה דוד המלך כל חייו? כותב ספר שירים. תראו אצל הזמרים והזמרות, איך הם כותבים את השירים שלהם? אחד החברה שלו עזבה אותו, דיסק, עזבה אותי. אחד החברה לא עזבה אותו, כשפה אותי. איזה חיים שהיה לדוד המלך.
איזה שירים, כתב שירים, איזה שירים צריך לרשום? של דיכאונות, של העצבות, עופר הבוחר, רינה מגשדרת, כל החבר'ה האלה. חייתי לראות מה הוא כותב, לא פחות לא יותר, את ספר הספרים, ספר התהילים. שאין אדם בעולם, לא רק יהודי ויהודייה, אין אדם בעולם שלא מתחבר לספר הזה. אין אדם בעולם שהספר הזה לא מוצא בו מנוחה ורגיעה. אין אדם שהספר הזה לא ממלא אותו ונותן לו את העידוד והתקווה. אחיות יקרות, מאיפה? תפתחו את ספר התהילים, מלא במילה שמחה. עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. דוד המלך, יש לך צרות, יש לך קשיים, כל החיים נולדת לסבול, אתה נולדת לסבול. מאיפה הכוח הזה להיות בשמחה? מאיפה הכוח? הוא עונה על זה באחד המזמור. אומר דוד המלך, מזמור לדוד, השם רואי. אומר דוד המלך, אחיות יקרות, במיוחד דור הקוקה קולה והג'יס, אם אתן רוצות להיות בשמחה, כי אם לא תהיי בשמחה זה רק יראה את המצב. את רוצה לדעת מה הנוסחה, מה הקסם לשמחה? אם השם רואי, אם את מחוברת להשם יתברך, הוא הרואה שלך. את לא רואה אף אחד משבצת של דף חשבון, לא משנה מה זו אמרה ומה היא עשתה ומה הוא עשתה, שום דבר, אתה רואה. כל מה שקורה לי זה אתה. אם זה ממך, אתה אבא לי, הכל לטובה. אם השם רואי, אפילו שאני בחוסרים הכי גדולים, אני לא מרגיש את החיסרון. אחיות יקרות, מי שרוצה בימים האלה להיות בשמחה, נשמה שלי, תתחברי לאבא שבשמיים. שיוויתי השם לנגדי תמיד. תחי אלוקים ותדעי לך שאלוקים הוא מנהל את העסק. כל מה שקורה בעולם זה ממנו, ואם זה ממנו זה הכל לטובה. כשאדם חי אלוקים זה נותן לו את הכוח להתגבר על כל הקשיים, על כל המשברים, על כל הדברים הקשים ולהיות בשמחה. חיות יקרות, באמת, רק החיבור לבורא עולם, כי מה יעזור לך? היינו מחוברים לתקשורת, לחדשות, לפייס, נשמה שלי, מה איתן? התקשרו אליי נשים שבוע שעבר, רבנית, תעודדי אותנו, תני לנו כוח, מדברים על איראן, מה יהיה סוף העולם, רבנית? נשמה יקרה, עזבי אותך מהשטויות, תתחברי להשם. מה היה במצרים? היו ניסים ונפלאות, היו 10 המכות, עם שלם הולך בתוך הים ביבשה. קדוש ברוך הוא, וכי יש לו בעיה להתמודד עם אטום? הוא ברא את הממציא של האטום. יש לו בעיה להתמודד? מה יש לפחד? אם את מחוברת להשם, יש לך את הכוחות, יש לך את התעצומות נפש, להתרומם מעל כל דבר בעולם ולהיות בשמחה. אבל אומרים חז"ל, מה שבונה את השמחה אצל האדם, זה שאדם תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. מה שבונה את השמחה זה שאדם עושה את המצוות שלו בשמחה. זה לא משנה, אחותי היקרה, כמה מצוות את עושה, כמה מצוות את לא עושה. ולו אם את עושה מעט מאוד מצוות, אין יהודיה שלא עושים מצוות. אין דבר כזה. אחותי היקרה, גם אם את עושה מעט מצוות, תדאגי לעשות אותם בשמחה, כי זה מה שבונה את השמחה בקרב האדם. את קמה בבוקר אומרת מודה אני, תאמרי מודה אני, לא אוכתי, מודה אני לפניך חייכי, העולם יחייך אלייך, מודה אני לפניך מלך חי וקיים. נותנת ידיים, תתהיה, אוי, מה קרה? לא אוכתי, תתהיה ידיים בשמחה. לבשת בצניעות לא משנה, גם אם היום סגרת את החולצה ולא הכל זה, תעשי את זה בשמחה, זה מצווה, זה מצווה. כל דבר, דבריך תלאוכת, תברכי בשמחה. את לא שומרת שבת, בכינה דגים לשבת, תכיני את הדגים בשמחה. האדם שעושה את המצוות בשמחה, זה מה שבונה בקרבו את השמחה. מספרים על הרב שך חי עד גיל 107, חיות יקרות, עד גיל הלוואי עלינו, עד גיל 107. מספרים עליו עד גיל 95, היה מוסר שיעורים ל1,000 בחור, רק כמו נער על הבמה. גיל 95, מי מתפקד גיל 95? עד גיל 95 זכר את 1,000 בחורים, זוכר את כולם. חסר מישהו בתפילה, רואה אותו אחר כך, בני איפה היית, התגעגעתי לך, הכל בסדר, זוכר את כולם. עד גיל 95 לא היה מוכן שאף אחד יביא לו ספר, אני הולך, הוא לוקח בעצמו, משרת את עצמו, לא מפחד, לא יראה מאף אחד. פעם עשו לו טיפול מאוד מסוכן בעיניים, תמידות עין, זה דקויות. אמצע הטיפול אמר הפרופסור, אתה יש לך חיים של כלב, שום דבר, אני לא מפחד. חיות יקרות, מאיפה לחיות עד גיל 107? מאיפה הבריאות, מאיפה השמחה? היה עושה את המצוות בשמחה. מספרים עליו עד כדי כך. מספר הרב פינקל, הלך לבית של האדמו"ר מבריסק, של הרב מבריסק בירושלים. כבר נפטרו הצדיקים האלה. הוא ככה מתקרב לבית, רואה איזה יהודי ככה רוקד ליד הבית. אמר, כנראה מישהו קר לו, אז הוא רוקד, מתחמם. הוא הגיע קרוב, רואה את הרב שך.
רבי אליעזר, מה אתה עושה בחוץ? תכנס בפנים, תתחמם! הוא אומר לו, עכשיו יצאתי, אז מה אתה רוקד? הוא אומר לו, כי הרב מבריסק אמר לי איזה חידוש ברמב"ם, איך אני יכול לא לרקוד? איך הבהיר לי את השמחה, איך אני יכול לא לרקוד? החיות יקרות, תראינה מה בונה את השמחה, ותדע לכם, תזכרו את זה. הרי כשאת אומרת, אני רוצה להיות בשמחה, הרי אני, זה המילה הכי מדוברת. עשו סקר בחברות התקשורת, המילה שהכי מדברים אותה, אני קניתי, אני עשיתי, אני הבאתי, אני לקחתי, אני. מי זו אני? אני זה גוף חומר, או אני זו נשמה? אני זו נשמה, ונשמה זה דבר רוחני. את לא יכולה למלות צורך רוחני בדבר חומר. אותי היקרה, מה שבונה שמחה, ויותר מזה, הרי מה שמחה? אפשר לגעת בשמחה, שמחה זה דבר רוחני עוד פעם. כדי למלות צורך רוחני, הצורך הזה להיות בשמחה, שבלי שמחה לא הולך שום דבר ולא שווה שום דבר. יהיה לאדם את כל העולם ואשתו, וילה, וולבו, ונטה, וילונות, ורד, יהיה לו הכל. אם הוא לא שמח, הוא יכול ליהנות ממשהו, אם הוא דיכאון. אני מטפלת בנשים בדיכאון. יש להם הכל, אבל הם בדיכאון לא יכולות, אין להם חשק לקום, אין להם חשק לאכול, שום דבר, הם גבויות, מה זה שווה? אחותי יקרה, שמחה זה צורך רוחני, את לא יכולה למלות צורך רוחני בדבר חומרי, רק המצוות, תקשיבו טוב, יכולים לדבר איתכם הרבה על דברים כאלה, על דברים אחרים, אבל את רוצה באמת להיות בשמחה, את רוצה באמת לבנות השמחה, שזה העיקר בחיים. שמה יקרה, מה שאת עושה, זה לא משנה כמה אחותי יקרה, זה דור הקוקה קולה והג'ינס, השם יודע שזה קשה. מה שאת עושה, ולא הקצת, המעט שבמעט, תעשי את זה. מספרים על איזה תלמיד חכם בארצות הברית, שהיה נכה בשתי רגליו, בלי שתי רגליים. ראיתי קראות לא רק שלא היה לו רגליים, לא היה לו לא אבא, לא אמא, לא אחים, לא אחיות, לא אישה, לא... גלמוד! הרופאים שטיפלו בו לא נתנו לו, אם יעבור על גיל 30, 40, הגזמנו. הבן אדם הזה חי את גיל 90. לקראת סוף ימיו, אחד מהרופאים שטיפל בו בהתחלה, חיות יקרות, ראה אותו, הוא כבר הרופא יצא לגמלאות, פגש את הבחור, וואי, מה, אתה עוד חי? לא מאמין, אתה עוד חי. הוא אומר לו, דוקטור, תקשיב לי טוב. דוקטור, תקשיב לי טוב, אתה תמות ואני עוד אחיה, על מה אתה מדבר בכלל? הוא אומר לו, תגיד לי, איך עשית את זה? איך? בלי אבא, בלי אמא, איך עשית את זה? בלי רגליים? אמר לו, תקשיב לי טוב. נכון. אין לי רגליים, אין לי אבא, אין לי אמא, אין לי משפחה, אין לי אישה, אין לי כלום. אבל יש לי דבר אחד שהוא הכל. יש לי את הקדוש ברוך הוא. ואם יש לי את הקדוש ברוך הוא, יש לי הכל. חיות יקרות זה מה שאומר דוד המלך בתהילים. טוב יום בחצריך מאלף. כדי לאדם לחיות יום אחד ולמות למחרת, שהוא קרוב לבורא עולם, זה שיא התענוג, זה שיא השמחה, זה שיא הכיף, מאשר לחיות 1000 ימים, לרוץ בתאילנד, בגועל, כל העולם, כל התענוגות, בלי בורא עולם זה לא שווה כלום. אנחנו רואות את זה, אחרי יקרות, שבוע שעבר הגיעו לאחת המדרשות זוג הורים, מה אני אגיד לכם? אפלה באמצע שיעור, מה זה טוב שהיו בנות שם, אני מאמינה שהייתי חוטפת מכות. חיות יקרות, חשבתי באמת, כמו שמספרים, הם אמרו לי, הילדה בכמה שנים במדרשה, לא רוצה לחזור הביתה, לא מתקדמת, לא זה, חשבתי באמת, הוא אמר לי, קאט, לקחו אותה, קאט, השם לכם, איזה קאט, מי מדבר? תביא את הטלפון שלך, תביא את הטלפון של הילדה, אני אברר, אני אעזור לכם, אין לי שום... תשארת לילדה, מה נשמע נשמה? חיות יקרות, חיה, אומרת לי, תשמעי, הרבני, טוב לי במדרשה, טוב לי! אבל מה יש לך במדרשה? אין לך את הפינה שלך, אין לך מיטה כמו שצריך, מקלחת חכים חצי שעה, שעה, שעתיים, עד שיש התור שלך, ואין מים חמים, ויש מים חמים, ואוכל ככה מלא שבל. מה טוב, תחזרי, את חיה בווילה, אומרים לך, ישפיעו עליך, תנו לך רכב חדש, הכל, אל תחזרי שום דבר. אבל כאן הכי טוב לי, אני לא רוצה שום דבר, שמה שיש כל החומר, לא רוצה טוב לי פה, עם בלי שום דבר של חומר. ראיתי קרוב במה שאומר דוד המלך, טוב יום בחצריך. אדם שחובר לשם, קשה לאמא אחת, רבנית, תעזרי לי, מה קרה אוכתי, מה קרה? תשמעי, הבת שלי, את מכירה אותה, היא צריכה להתחתן, לא רוצה לשים לתקלה, לא רוצה חינה, לא רוצה זהב, לא רוצה ליד, לא רוצה כלום. אז מה היא רוצה? רוצה הכי פשוט, ואני רוצה, זה בית ראשון, אני רוצה שמח אותה, היא לא רוצה. אמרתי לי, שאמרת לי, את לא מבינה שהבת שלך כל כך מלאה, כל כך מאושרת עם עצמה, שהחומר לא עושה לה כלום. אני רוצה להביא לה שמלה ב20,000 שקל, היא רוצה 3, אמא, אני שם מהגמח, אבל בשבילך 3,000 שקל לא יותר מזה. בואי, קנה לי אמא, 2 דברים, זה מספיק, אני סומכת עלייך.
זה האדם שמחובר לשם. אדם שמחובר לשם יתברך, זה ממלא אותו בשמחה כזו, באושר כזה, שהוא לא צריך שום דבר של חומר כדי להוסיף על השמחה. לא צריך שום דבר. לעומת זה אדם שאין לו את החיבור לשם יתברך, הוא יכול לחיות בבועה, שנים על גבי שנים, שהכל דבר אחד קטן מתפקשש מרוח חיים. מה יותר לנו מהיהודי היקר דודו טופז, זיכרונו לברכה, כואב הלב. אבל חיות יקרות, על מה שמת כסף? על מה, דודו, יש לך כסף לחיות בלי עבודה? אתה, הילדים, הנכדים, הנינים, עוד יישאר עודף. היית מלך הארץ, מלך הבידור. לא חסר כלום, עשית את שלך, די, שב בשקט, די, שב, תן לצעירים להתקדם. מה? על מה שמת קץ? לא תראה חתונות של הילדים, לא נכדים, כל הראש, זרק את כל העולם, בשביל מה? משחקי כבוד. רגע אחד של בלבול, למה? אדם שאין לו אלוקים בחיים, אדם שלא מחובר לשם יתברך, יכול להיות לו הכל, שנים הוא חי בבועה וזה. רגע אחד, משהו קטן מתפקשש, נגמר סיפור. חיות יקרות, תדע לכם, אין עוצמה, אין חוסן, אין ביטחון יותר גדול, אין שמחה יותר גדולה מלחיות אלוקים, מלהיות מחוברת לשם. אני אומרת לכם, אני עברתי בשנים האחרונות, בפרט בשנה האחרונה, טלטלות הזאת בחיים. הייתי עובדת, משודרת, במקום שבניתי שם מפעל חיים, 10 שנים, 11 שנה, מפעל חיים, חייתי קוראת בה בן אדם, לא קשור, בלי מטרות, בלי שום דבר, הציב לי כל מיני תנאים, שאם הייתי עושה משחקים של כבוד, הייתי נשארת שם כדי פרינציפ, אתם לא תנצחו אותי. אבל עשיתי חשבון, מה השם רוצה ממני? מה השם רוצה לראות אותי פה? עזבתי הכל, לא נורא, שפשפו ידיים, תחשבו שניצחתם, תחשבו שאתם גדולות מהחיים, סוף סוף הבסתם אותה. לא משנה, תחשבו מה שאתם רוצים, לדעתי לא מעניין מה אתם חושבות. לא מעניין אותי מה יהיה לי פרנסה, לא מעניין שזה היה מקור פרנסה היחידי שלי ותנאים ועובדת מדינה והכל. לא מעניין אותי שום דבר. מה השם, מה אתה? הרי אתה זן פרנס לכל. הכל בידיך. אבא, למה אתה רוצה ממני? אתה רוצה אותי שם מחוץ למערכת? אני מחוץ למערכת. מה יהיה? איך יהיה? לא דואגת. הכל בידך. החיים שלי, הכל ביד שלך. חייתי קרות היה ימים של חושך. אבל השם אור לי. אני אומרת לכם, זה היו ימים שהיצר השטן נלחם לך. אף אחת עובד במערכת 11 שנה, מטיבה לכולם, מוסרת נפשך בשביל כולם, מצ'פרת את כולם, לפנים משורת הדין, בולמת, שותקת בשביל כולם, מבליגה על כל הדיבורים, כל הסיפורים, לא מתייחסת. טלפון אחד, אנחנו איתך, טלפון אחד, שום דבר. ימים קשים. אבל שאת חיה בורא עולם, את לא צריכה אותנו. כי גם אם אדם בחושך, אם הוא מחובר לשם, השם אור לי. הקדוש ברוך הוא זה האור, זה העוצמה, זה הביטחון הכי גדול בעולם. את לא צריכה אף אחד. ואת עוברת תקופה קשה, כי אין הכל בסדר, אין הכל חלק בחיים. אבל את רואה שיום אחד הקדוש ברוך הוא לוקח אותך מהמקום, מאחרו אותך וצחקו עליך וביזו אותך והשמיצו אותך וסיפרו סיפורי 1000 לילה ולילה, ואת כי את חיה באמונה, את גם לא מתגוננת, כי את יודעת שהשם אמר להם כלל, זה בורא עולם. אם הוציאו שקרים כאלה, גם זה מהשם יתברך. אבא שזה יהיה הכפרת עוונות שלי, שמור על בעלי, שמור על ילדיי, שמור על עם ישראל, תן לי רק לזכות הרבים. דוד המלך ביקש, שבתי בבית השם. רוצה שבבית השם גם אני אבא לדבר אחד, אל תיקח לי את הזכות של הרבים, קח לי את העבודה, קח לי את התנאים, קח לי את הכל. אבא לזכות הרבים אל תיקח לי. ואני אומרת לכם, ימים של חושך, כאשר רק השם אור לי, רק השם יאיר לי באותם ימים. כי מה יכול לנחם את האדם? רק השם, שאת עושה רצון השם ותרת על הכל. אבל יום אחד הקדוש ברוך הוא לוקח אותך, ככה מרים אותך מתחת לכל הסוליות של כל אלה שככה רמסו אותך ודרכו עלייך, ומרים אותך בלי שעשית כלום. זה עוצמה של בורא עולם, נשמה שלי. וזה כוח באמת שרק בורא עולם יכול לתת לאדם. כי האדם בלי אלוקים, קחו דודו טופז לעומתי, הכל היה לו. מה? אז לא נורא, תוותר, לא נורא. כפרת אבות, לא היה לו את הכוח, כי אין לו בורא עולם. אבל אדם שיש לו בורא עולם, הוא יכול לעבור בזיונות, השפלות. אני אגיד לכם דברים שאתם לא מתארות לעצמכם, האם שאני מגלגל את הסיפור הזה ככה בראש. אני אומרת, השם, זה רק אתה שנתת לי גם את הכוח לעמוד בזה בצורה כזאת. יכולים לקחת לך את הפרנסה, את העבודה, את הכסף, את הזהב, את הבגדים, את הבית, את המכונית, את בעלך, את האישה, את הילדים, אבל את החיבור שלך לבורא עולם, וזה העוצמה והחוסן והביטחון והשמחה הכי גדולה בעולם, את זה אף אחד לא יכול לקחת לך.
אנשים בשואה, חיות יקרות, יהודים בשואה קיבלו עליהם רובים. כמה רגעים, זהו, נגמר הסיפור שלכם. מה עשו ברגעים הקשים האלה? אדם עומד למות, איזה פחד. אמרו הרבנים לחסידים ברגעים הקשים האלה, חבר'ה, תלמידים יקרים, עוד מעט, תקף. אנחנו נפגשים עם השכינה הקדושה. אנחנו נפגשים עם הקדוש ברוך הוא, בוא נשמח, בוא נשיר, בוא נרקוד. וחיברו, שילבו ידיים, והתחילו לשיר ולרקוד. הקדוש ברוך הוא. הגרמנים הסתכלו עליהם, לא מאמינים, תגידו, אתם מטורפים? מה, אתם לא שבויים? מה, שיגעון מוות? איך זה? נכון, אתם יכולים לקחת לנו את הבתים, את המכוניות, את הבגדים, את האוכל, את הנשים, את הילדים, כמו שעשו להם בשואה. אבל דבר אחד אתם לא יכולים לקחת מאיתנו, את הקדוש ברוך הוא, האלוקים שלנו. בעל התניא, תפסו אותו ברוסיה, שמו אותו במעצר. הכלא הרוסי היה ידוע לשמצה. כל מי שנכנס לשם, 99% שלא יצא, וגם איזה עינויים, איזה התעללויות. חיות יקרות, הרב בעל התניא היה בכלא הרוסי. הסוהר ששמר עליו לא האמין. כל האסירים מתוחדכים, פנים שחורות, גבויות. אתה יושב, פנים מהירות, מחייב, כאילו מבסוט, נמצא בבית שלו בסלון, לומד תורה. אמר לו, רבי, אתה יכול להסביר לי איך אתה עושה את זה? איך? אתה בכלא הרוסי, אתה לא יודע עוד רגע אחד יפתחו את השער, לא יודע לאיפה ייקחו אותך, מה יעשו לך איזה עילויים, איזה איתה. איך אתה בשמחה? איך אתה עושה את זה? אמר לו, תדע לך שמוח של גוי לא יכול לקלוט את זה, ואני אגיד לך, לכם הגויים יש הרבה אלוהים בעולם אחד. לנו היהודים יש אלוקים אחד, שתי עולמות. אם ידחו לכם את האלוהים, אז יש לכם אלוהים חדש, ולקחו לכם את האלוהים חדש, יש אלוהים עוד יותר חדש. אבל אם ידחו לכם את העולם, לכם לא לכם, זהו, הלכם עוד לא. אנחנו היהודים, יש לנו אלוקים אחד, את האלוקים אף אחד. את החיבור שלי לריבונו של עולם, אף אחד בעולם לא יכול לקחת. מה אתה יכול לקחת? את העולם הזה? נו, יש לי עולם הבא, שם עליך פס. לא רואה אותך משבצת דף חשבון. זה העוצמה שלנו, חיות יקרות. מי שרוצה להיות בשמחה, נשמה יקרה, זה קודם כל להתחבר להשם יתברך, לחיות אלוקים, לחיות בורא עולם. החיות יקרות, שיוויתי השם לנגדי תמיד. זה מה שאתה נותן לנו את הכוח להיות בשמחה. ותדעי לך שהעצבות זה הדבר הכי קשה בעולם. שקדוש ברוך הוא רצה לקלל את חווה ואת האדם, קילל אותם במה? בדאגה אל לך פרנסה, בעצבון תגדי בנים, בעצב. למה? כי אין כללה יותר קשה בעולם מאשר העצבות והמרה שחורה. ותדע לכם, היצר מחכה לנו, עורב לנו בכל פינה, מחפש איפה לקשור אותנו, להפיל אותנו בעצבות. הוא הולך דרך הבא, דרך האמא, דרך האבא, דרך העבודה, דרך כל מיני דמיונות. הוא מחכה לנו. איך אומר חפץ חיים? זה כמו זירת המתאגרסים. ראיתי יקרות, תראו לכם עולה לזירה מתאגרס אחד שאומר, אין לי כוח, כואב לי הראש, אין לי חשכם, רבתי מאשתי, הוציאה לי את העיניים. זה קשה להביא סדם כזה, מתאגרס כזה, רגע אחד, נגמר הסיפור שלו. כל ההצלחה בזירה, זה האנרגטיות, לקפוץ, זה, ראיתי יקרות, זה זירת החיים. היצר המחפש, איפה את מיואשת? איפה את קצת ככה מרגישה זהו, אין לי פה, התייאשתי. שם הוא מתנפל לך, מחסל אותך טוטלי. את רוצה להצליח, את רוצה להתרומם מעל כל הקשיים של החיים. שמה, אל תהי בעצבות, תהי בשמחה, תהי אנרגטית, תהי שמחה. תקפצי, תזוזי, תעשי, תפעילי את עצמך. אל תשבי רגע אחד כיף. איך אומר חפץ חיים, ישנם 5 קבוצות בעם ישראל. ישנם לועטים, רותחים, חמים, קרים וקפואים. אומר חפץ חיים, מי שרוצה הצלחה בחיים, שתהיה לוהטת, אש, שמחה. לא יכולה להיות לוהטת, תהיה רותחת. לא יכולה להיות רותחת, תהיה חמה. אבל תיזהרי מלהיות קרה או חס ושלום קפואה. כי שם תדעי לך, זה המפלה של האדם. ובדור שלנו זה לא צריך הרבה אחיות יקרות כדי באמת להגיע למפלה הגדולה הזאת. נשמות יקרות, כי לא חסר צרות, לא חסר בעיות, כל אחת עם הסיפור שלה, כל אחת עם הקשיים שלה. אבל נשמה יקרת, תזכרי שהעצבות לא תפתור לך שום בעיה. והשמחה בעזרת השם תפתח את השערים, בעזרת השם לישועות, לניסים ונפלאות. איך מספרים על הבעל שם טוב? הבעל שם טוב הקדוש, צאת כיפור אחד, אתם יודעות, העיירה מז'יבוז. זו עיירה באוקראינה, ששם כל הזמן מעונן, שהיינו באומן היה שמש וקיץ היה אוגוסט.
ושם נסענו, היה ברד. כל הזמן ככה מעונן. צאת כיפור אחד יוצאים, להגיד ברכת הלבנה. תסתכל הבעל שם טוב על השמיים, אין עננים עבים, אין מצב שתהיה לבנה. רק ככה, הוא יודע שבספרים הקדושים כתוב שאם אין לבנה במוצאי כיפור, זה סימן רע לכל השנה. נכנס לחדר שלו, הסתגר, והתחיל לבכות, להתחנן להשם, אבא לאנה, השם הושיענה, אבא לתן שנה טובה. בינתיים חסידים מחכים בחוץ 5, 10 דקות, רבע שעה. פתאום אחד החסידים קפץ, אמר, חבר'ה, מה חושבים ככה? בוא נהיה בשמחה, בוא נרקוד, בוא נשמח, בוא נשיר. עשו ככה את הידיים, התחילו לשיר, הקדוש ברוך מה שהיה היה. התחילו לשיר. פתאום תוך כדי הריקוד והשירים, מסתכל אחד החסידים, וואי, הנה הלבנה. עצמו קראו לה בעל שם טוב, אמרו ברכת הלבנה, בשמחה גדולה. אמר להם בעל שם טוב, בסוף תדעו לכם בניים, מה שאני לא הצלחתי עם התפילות, עם הבחיות, עם התחנונים, אתם הצלחתם בשמחה. אתם הצלחתם, כי שמחה זה המפתח לפתוח את כל השערים כולם. אחיות יקרות, צו השעה בימים האלה זה להיות בשמחה. כי אומרים בספרים הקדושים שאם אדם רואה שמידת הדין מתגברת עליו, את חכה לאיזה בדיקה, את דואגת מה יהיה, הזיווג שלך מתעכב, יש לך בעיות עם הבעל, יש בעיות עם הילד, יש בעיות בפרנסה, נשמה, זה לא זמן לבכות למרר גשדר, לא, זה לא זמן, זה זמן לשמוח. את אותה ישועה תהי בשמחה, תגברי על כל המשבר, על כל הפחד, על כל הדאגה, על כל המחשבות, תהי בשמחה, תעשי סעודה, תעשי דברים, לכי תקני בגדים, תעשי דברים שיסמכו אותך. רק השמחה יכולה בעזרת השם להביא לך את הישועה. אבל אני אגיד לכם משהו, אם אנחנו נתבונן, אתן יודעות שחצי מהתרופה זה לדעת מה המחלה. באמת אם אנחנו נתבונן בדור שלנו, מה הדבר העיקרי שגורם לנו לחוסר שמחה? מי שחושבת שיום אחד הכל יסתדר, הכל יהיה מושלם, אחותי, חלומות באספמיה, אין דבר כזה. אין מצב שאני נמצאת בשלום בית. תדע לך מה אתה חושב, שיש אישה מושלמת, את חושב שיש בעל מושלם. אין דבר כזה. אדם שרוצה לחיות טוב, אדם שרוצה להיות בשמחה, זה אדם שצריך ללמד את עצמו ראייה אמיתית, ראייה נכונה, לראות החצי כוס המלאה ולא חצי כוס הריקה, כי אין מצב שהכל יהיה מושלם, אין הכל פלוסים, אין, כל מציאות בחיים תהיה תמיד מורכבת מפלוס ומינוס. איך אמר הרב הרוש, בא אליו אדם, בוכה לו חצי שעה לאשתו, אשתי ככה, אשתי מינוס כזה ומינוס כזה, ואמר, תגיד לי, חילק, מה, חצי שעה, רק מינוסים, לאישה שלך אין פלוס אחד. חושב אותו בחור, אומר לו, הרב, תשמע, בעצם יש פלוס אחד, שהיא בת 40 פלוס, אדם אין לו אישה. עד שיש לו אישה, אין לו ילדים. יש לו ילדים, רק בנים. יש לו בנים, אין לו בנות. יש לו בנים, בנות, אין פרנסה. יש פרנסה, אין שיניים. יש שיניים, יש שולקוס. יש שולקוס, לא יודעת מה. אחיות, יש קוסקוס. אחיות יקרות, אין מצב בעולם. אין מצב שהכל יהיה בסדר, שהכל יהיה מושלם. אחותי יקרה, לכן את צריכה ללמד את עצמך באמת איזהו עשיר, שמח חלקו, ולו עשיר, עיניים, שיניים, ידיים ורגליים. קם בבוקר, פקח את העיניים, בוקר טוב עולם, מה שלום כולם. יכולה ללעוס בשיניים, יכולה ללכת על הרגליים, יכולה להניח את הידיים, השתבח שם עולד, את צריכה להיות הכי עשירה, הכי מאושרת בעולם. אחיות יקרות, יותר מזה, אתם יודעות שכתוב שב10 מאמרות נברא עולם. השם דיבר ויור ונהיה. ועוד יש 10 לשונות של שמחה, אשר ברא ששון ושמחה. גילה, רינה, דיצה וחדווה, אהבה ואחווה, שלום ורעות. 10 לשונות של שמחה. אומרים חז"ל, רק מי שמחוברת למי שאמר והיה עולם, יכולה להגיע לפסגת השמחה, ל10 לשונות של שמחה. למה? אמרנו, הנה אני אסביר, אמרנו, חיות יקרות שמה שגורם לנו, אחד הדברים שגורמים לנו לחוסר שמחה, שחסר לנו הרבה דברים. אבל אם את מחוברת לשם יתברך, את יודעת איך כתוב, המחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית. כל יום השם בורא את העולם מחדש. רוצה לשאול אתכם שאלה, אם עכשיו 1 ועוד 1 שווה 4, מחר ב1 ועוד 1 שווה 4, מה אתן אומרות? לא, כי מחר השם בורא עולם חדש. מי אמר שהוא יברא אותו עולם עם אותם מושוואות, עם אותם פונקציות, עם אותם נוסחאות? יכול להיות יברא עולם חדש. אז על מה את עצובה? על מה אין לך יום אביב, על מה אין לך לילה? מה קשה לך?
נשמה יקרה מתחוברת להשם, את יודעת, כל יום עולם חדש. היום יש לי קשיים, היום חסרים, אחר שם בורא עולם חדש. בורא עולם כל יכול, ברגע אחד הוא יכול לשנות הכל. ברגע אחד הוא יכול למלות לך את כל החוסרים שבעולם. אז מה דואגת? אדם שמחובר להשם יתברך, זה נותן לו את הכוח, את התקווה, את העידוד ולהיות בשמחה בכל מצב, בכל קושי בעולם. איך אמר רבי לוי יצחק מברדיצ'ב? על מה אנשים עצובים? על מה אנשים בוכים? על מה אנשים לא שמחים? על מה? על העבר? אוכתי, העבר אין, פסה, נגמר. לא בוכים על חלב שנשפך. עזבי אותך מה עשתה חמותך לפני 50 שנה בחתונה ובעיותים זה. עזבי אותך, תקחו את הלב. נשים זה הטבע שלהם. זוכרות מעשה לעבד, מעשה חממה. אחותך, רולה, זאת הרולה, רולה. עזבי אותך. עזבי, העבר אין. העבר פסה, נגמר, מת, תמחקי, תעשיתי לב, תתחילי חדש, דף חדש. ההווה כהרף עין, עוד לא אמרת הווה, הוא הפך להיות עבר. העתיד? רגע, אם תחוברת לשם, הוא בורא עולם, הוא מנהל את העסק. מה דואגת? מה, הוא ייתן לך חירום חדש, לא ייתן לך מה שאת צריכה? אל תדאגי, יש בורא עולם, הוא אבא טוב שלך, הוא אוהב אותך יותר מאשר את אוהבת עצמך. אז הדאגה מנין? למה דואגת? אם את חוברת לשם, נשמה, זה עושה לך באמת הכוח, את התקווה, את העידוד לעבור את הכל בשמחה. ויותר מזה, הרי מה הבעיה המרכזית? כמו שאמרה זוהר, היו תקרות, אנחנו החלפנו, בלבלנו את כל המושגים. חשבנו בדור הקוקה קולה והג'ינס, שמה שייתן לו את השמחה זה חומר. עוד חומר ועוד חומר ועוד חומר, והשמחה מאיתנו בעלה. הרי אם נסתכל על הסבתות שלנו, איך הם חיו? איך הם חיו? מה היה להם מסכנות? מה היה להם? הייתי קורא את המטבח של סבתא שלו, לא היה להם מטבח, היה להם מדף עם וילון. ואם היה לסבתא שתי סוכר, שתי שמן, שתי קמח, יעני, זאתי סבתא מסודרת, כל החודש לה מה לאכול. היום המטבחים, יש כל מטבח שבונים היום, יש שם מזווה, יש שם מכולת מיני, מכולת קטנה. חיות יקרות, גז. היה להם פתיליה, לא היה להם גז. יעני, מי שהייתה מסודר על הגז אחד. מי שהייתה לה קטרינג, יעני, משהו תעשייתי, היה לה 2. לא יותר מזה. היום מינימום זה 4, 6, 8. היום יש גז תעשייתי. והבא ילד אומר, אין מה לאכול בבית הזה. אין מה לאכול בבית הזה. חיות יקרות, איך חיו? כמה חדרים היו להם? איך אמר רב הגן, רבי ומורי? אנחנו גדלנו 10 ילדים בחדר אחד, כולם יצאנו רבנים. היום מגדלים ילד אחד ב10 חדרים ויוצא פוסטמה. חיות יקרות, איך הם חיו? אחד בתוך השני, אחד על השני, אחד עם השני. חיות יקרות, היום מיטה לא מספיקה, צריך מיטה וחצי, לישון בא לחצון. חיות יקרות, מה קורה להם? לא היה להם 10% מה שיש לנו בדור הזה, ואיזה שמחה הייתה להם? איזה שמחת חיים. כשהיה אירוע אצל הסבתא שלה, זה היה אירוע, כולם שמחים, כולם שותפים להם. היום זה אירוע, באמת זה אירוע חבלני. חיות יקרות, כל אחת, מי דואג לשמח את המקלה? כל אחת רוצה להיות באותו לילה, מיס יוניברס, מיס סבט. זה פשוט כמו מסלול של דוגמניות, כל אחד בא בצבע, בצורה שלו, כאילו כזה. אני חושבת על הקלה, אני חושבת שמח חתן המשחק. אז ימנה הכינה את המטבוחה, ז'ורג' את הדגים, מסעודה הכינה דגים, כל אחת הכינה משהו אחר. היום, איך אמרה לי מישהי, הרבנית, עד שאני לא אוכלת, אני לא נותנת את המעטפה. כל יום מוציאים כמה מוצרים חדשים. את יכולה לקנות שמפו אחד? מה פתאום? קני אחד השני בחצי מחיר, קני 2. הייתי קוראות פעם, הנייר טואלט היה חבילה משפחתית, אריזה משפחתית, 4 צלילים, 4 גלילים. אחר כך הוציאו 6, 8, 12, 24, 48, 52, עוד מועד יוצאים לחג'יבה, שרוצה את חליקות. החיות יקרות. חיות יקרות, אייפון. פעם היה טלפון ציבורי, אולי למד"א, למשטרה, צריך משהו דחום מתקשרים. אחר כך בבית, עכשיו פלאפון, יש מישהו אין לו פלאפון באייפון, שבי באייפון, מה זה השטויות? למה? כי חשבנו שמה שייתן לנו את השמחה זה עוד חומר, ועוד חוץ לארץ, ועוד מסלולים, ועוד טיולים, ועוד בגדים, ועוד זרה, ועוד לקות, ועוד תומי. אז זה לא חיות יקרות, השמחה, אנחנו רואות את זה בדור שלנו, זה ממנו והלאה. חיות יקרות, תדע לכם, חומר לא נותן שמחה. אוכתי, אם את חושבת שחומר ייתן לך שמחה לעולם, את לא תשיגי שום שמחה שבעולם. חומר יכול לתת לך נוחות, לא יותר מזה, וגם זה לא ברוב המקרים. לא יותר מנוחות. שמחה, נשמה יקרה,
זה באמת דבר רוחני. רק על ידי השגות רוחניות את יכולה להתמלא בשמחה. רק על ידי חיבור להשם יתברך את יכולה באמת להגיע לשמחה. ותדען לכם, ועם זה נסיים, חמה לי מישהי, הרבנית, איזה להיות בשמחה? העולם שלנו מר! אותי יקרה, העולם לא מר, אנחנו המרירות. אנחנו המרירות. אם אנחנו נהיה באמת, נסתכל לעולם בטוב, בחיוך, העולם יחייך אלינו. אנחנו אומר חפץ חיים, ספר על כפריך, שחי בכפר אין מראות. מעולם לא ראה את עצמו, והחלום שלו היה יום אחד לנסוע לעיר הגדולה, לנסוע כמה ימים למלון, ג'קוזי, מקוזי, עניינים. שנים אסף כספים, עניינים. החלום שלו לנסוע לעיר הגדולה, לנסוע כמה ימים למלון, ליהנות, באמת כל החיים, כל חודש, עובר כסף ועוד כסף. יום אחד זהו, הגיע הזמן להגשים את החלום, נוסע לעיר הגדולה, מתחיל לעשות את המזוודה, נכנס למלון, משלם את הכסף לפקידה, נותנת לו את המפתח, אומרת לו קומה ראשונה, חדר 115, וכעת הוא עולה במדרגות, וכל הקיר של המדרגות מחופה, מצופה, מראות, מעולם לא ראה מראה, מעולם לא ראה את עצמו. מסתכל, רואה במראה, כזה עצבנים. מה זה? זה מלון זה? אנשים עצבנים פה? מה זה? על זה שילמתי, זה החלום. כן, יש פה אנשים עצבנים, עושים פרצופים. אדוני, פה פרצופים, בוא תראי איתי. איזה תראות, אני רוצה לתראות, אני רוצה שתראות. מה באמת? תראו, אדוני, שכחתי להגיד לך את החוק הכי חשוב, בוא תראה, תייצא לו כוס מים, תרגע. שכחתי להגיד לך את החוק הכי חשוב במלון. במלון הזה, איך שתתנהג, יתנהגו אליך. תחייך, יחייכו אליך. מה הכאבים בתוך חזירת הכאב? מבטיחה לך, אם אתה תחייך ולא יחייכו, מחזיר לך את כל הכאבים. עולה במדרגות ככה, מסתכל ככה בחצי עין, נותחים ככה לחייך בזווית. רואה את הבן אדם שבוי? שלוש. מראה מלון זה, אחלה מלון זה! החדיות יקרות, אומר חפץ חיים, זה העולם שלנו. נשמה יקרה, איך שאת תתנהגי לעולם, ככה העולם יתנהג אלייך. תחייכי, יחייכו אלייך. הווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. נשמה יקרה, את רוצה שהעולם יהיה נחמד, סימפטי אלייך? תהי נחמדה, תהי סימפטית. אפשר להגיד אותו משפט עם חיוך ובלי חיוך, זה שתי עולמות שונים לגמרי. שתי עולמות, אני רואה את זה בכבישים, לפעמים אני עושה טעויות, נהגים רוצים לבלוע אותי, לאכול אותי, עושים לי תנועות, ראיתי יקרות, נחייך, העולם מחייך לנו, תדע לכם, זה מתחיל בבית. אם אנחנו באמת יכולים לשנות את כל האווירה בבית, בית שמחייכים, בית שיש שם נחמדות וסימפתיה, זה בית של שמחה. קמה בבוקר, תאיר אותם בשמחה, בוקר טוב צדיקים, בוקר טוב צדיקות, בוקר טוב, קומו לעבודת השם, יוכבת נשמה, תראי לי אם אתה מיטות, זה יעזור לי מאוד. אז עושה לך חשק, תדרי לי את המיטות אם לא שמה יקרה, תשפור את ההשפעה, גם תשפור. שמה שלי, תעשה משבלים, תיקח את ההשפעה. עושה את זה בשמחה, חיות יקרות לחייך לבעל, כשהוא מקבל חיוך, הוא עושה הכל, הוא נמס. אבל כל זה, שום דבר לא יצא מזה. חיות יקרות, באמת יש לנו עולם הכי יפה בעולם. אם אנחנו באמת נחייך, באמת נהיה נחמדות. שאלו פעם את רבן יוחנן בן זכאי, כבוד הרב, במה הארכת ימים? איך הארכת ימים? איך עשית את זה? אמר בזכות דבר אחד, מעולם לא הקדימני אדם לשלום בשוק. אני תמיד הראשון להגיד לכולם, להעיר לכולם את הפנים, להגיד לכולם את השלום. חיות יקרות, זה אדם שערך ימים. יש היום מחקרים שאדם שהוא שמח זה אדם שהוא בריא יותר. גם אנשים שחלו במחלות סופניות, בכוח השמחה הם יצאו והתרפו מהמחלות. שמחה באמת לאדם יותר חזק, יותר בריא. גם אדם חולה והוא שמח, השמחה באמת היא בונה, יש מחקרים שהשמחה מחזקת את המערכת החיסונית, נותן לו כוח יותר להתגבר על המחלה. ספר סיפור ואולי עם זה נסיים. חיות יקרות, ספרים על הרב משה פיינשטיין, היה רב גדול בארצות הברית, רבה של ארצות הברית. כשהוא נפטר, יום שישי, יושבים אבלות, שבעה בבית של הרב, יום שישי אחרי צהריים, ממש כמה זמן לפני שבת, שעה לפני שבת, טלפון מצלצל. אחד מיושבי השבעה עונה לטלפון, מאחוריה מעבר לקו, אישה מבוגרת שלום, אפשר לדבר עם הרב משה פיינשטיין, כנראה לא יודע שהרב נפטר. סקרן, מה, שעה לפני שבת, כל כך דחוף, קשרת לרב, מה, שעה לכולם, בלחם, מה כל כך דחוף? סקרן, אמר הגברת, מה את צריכה מהרב? אמר לו, אני צריכה שהרב יגיד לי מתי נכנסת השבת. הוא כמעט נפל מהרגליים, התקשרת לרב, לגדול ישראל, שעניינים של חיים ומוות על הראש שלו, חצי שעה לפני שבת, בשביל לשאול אותו, מתי נכנסת שבת? הוא קיבל את הקרנה שלו. אמר לה, גברת, תגידי לי, מה נראה לך הרב? זה מודיעין שבת, 144, מה נראה לך?
את מתקשרת לגדול ישראל לשאול מתי נכנסת שבת? את לא מתביישת? לא יכולה לשאול את השכנה, לשאול את בבית כנסת, את הרב בבית... מה? גדול ישראל! האיש שמע את זה, קיבלה גם את הקרנה שלה, אמרה לו תקשיב לי טוב, תתבייש לך שאתה ככה עונה, תתבייש לך, אתה לא מתבייש ככה לדבר וזה, ותדע לך שאני כבר 30 שנה כל ערב שבת מתקשרת לרב, כל ערב שבת, אומרת לו הרב, מתי נכנסת שבת? הרב אומר לי תמתיני אחותי כמה דקות, הולך בודק, שבת נכנסת בשעה כזו וכזו, שיהיה לך שבת שלום. 30 שנה הרב עונה לי ואתה אומר לי מודיעים שבת, תרקה לו את הטלפון. חיות יקרות, תראינה מה זה להיות נחמד, להיות סימפטי, גם ברגעים הכי לחוצים, ערב שבת, הרב, עניינים של חיים ומוות על הראש, אבל אם יש יהודייה שישמח אותה שאני אענה לה מתי נכנסת שבת, אני אקדיש לה את הדקה וחצי. מה זה באמת, זה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות, מה זה להיות נחמד, להיות סימפטי. חיות יקרות, באמת, מה שייתן לנו את הכוח בימים האלה, שבאמת מתגברים צירי הלידה לקראת המשיח, באמת להחזיק בחבל האמונה, לחיות בורא עולם, לחיות אלוקים, לראות את הכל כטובה, להסתכל על החצי כוס מלאה, והקדוש ברוך הוא יעזור לנו באמת להיכנס לחודש הזה, שיהיה חודש טוב, עם בשורות טובות, עם ישועות גדולות, ונזכה במהרה למשיח צדקנו לחיים טובים ושלום. תודה רבה.
MBD הפקות, מוזיקה לאירועים והפקות אולפן לכל מטרה. לפרטים חייגו 052-87-52-132 052-87-52-132